שלום לכולם, היום אנחנו נלמד לבשל שיר כמו שצריך. וקודם כל, תארגנו לכם מיקרופון איכותי. לתת. רצוי שלושה חלקים לקרוח. אפשר לפתוח וקצת לשבור. קפה שחור נותן קצת רגשה של התעוררות. מתעורר עשה. סלילים מאוד מאוד חשוב, ככה נותן סאונד אנלוגי ככה של פעם. קצת נובים רבותיי. Flying Feathers. חרטה, ברטה. אני אישית מאוד אוהב מנורות לחמם את הסאונד. חימום. כמה שיותר. עכשיו אני דוחס את זה טוב, טוב, טוב. ולתפוס. וגם אחד בפנים. ביצים. שכמה שיותר כבר נותן דבק. בואו נעשה מיקס. ואוף לתוך ה... עושים גם נסון ותמיד מערבבים ואת כל המאזן הזה, הצורם הזה, אנחנו נגיש שיהיה לנו בתיאבון. נמאס לכם ללמוד איך מבשלים מוזיקה מהאינטרנט? בואו ללמוד סאונד והפקה מוזיקלית באולפני פלוטו. לימודים מתוך האולפן הגדול בארץ. הזדמנות להתמחות בפרויקטים גדולים עם אנשי מקצוע הכי טובים בתעשייה. אולפני פלוטו. בואו למקסס את היכולות שלך.